בוקר טוב לכולם, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, שיעור 150 בהקדמה בתיקוני הזוהר, אנחנו נמצאים בהקדמה בעוד שין מ"א, היום אנחנו נתעסק בעמודים קס"ט וק"ע. למדנו בשיעור הקודם שכאשר ישנו מצב של קטנות, אז הקדוש ברוך הוא מאיר לבדו לביאה, והמלכות לבדה, לא את היחד שלהם. במצב הקטנות הזה, אין אפשרות לגילוי שלם של המדרגה, והיא מתלבשת, או היא נראית בתחתון רק כלבוש, לא כמדרגה שלמה, לא כהערה, אלא רואים רק את הלבוש, כי המוחין מסתלקים. במצב הזה יש להיזהר מלחשוב שהלבוש הזה זה כוח אחר, שהוא לא נובע מהעליון, כמו שחשב האחר. ואז חשב שישנם בית רשויות. לכן אנשים שנמצאים במצב של הסתרה, דיין שהקדוש ברוך הוא מוסתר מהם, אז במצב הזה הם צריכים להיזהר, לא לחשוב שההסתרה הזאת לא באה מאיתו יתברך. גם ההסתרה באה מהקדוש ברוך הוא. כמובן לטובת האדם. במצב הזה השכינה נקראת אמה, הקדוש ברוך הוא נקרא עבד, כלפי תפיסת התחתון, צריך להיזהר מלחשוב את השלא לשמה, את המצב הזה שלא לשמה, כאילו הוא עומד בפני עצמו. השלא לשמה לא עומדת בפני עצמה, אלא היא אמצעי כדי להגיע ללשמה. מי שחושב שהשלא לשמה עומדת לפני עצמה, עליו נאמר, טוב לו שלא נברא. וטוב שתהפך שלייתו על פניו. דיינו, כמובן ש... היה צריך עוד למות בלידתו. יש מלאך מיוחד, תערקל ו-70 אמונים, שנמצא במדור היסוד, במדור התחתון. שמזין את הקליפות, אבל זה בידוע. אם בידוע לאדם שזה בא מהקדושה, הזנה הזאת, אז הוא מבין שזה בסדר, שהוא נהנה, הוא מקבל תענוג מתפיסת העולם הזה באופן חלקי, כדי לשמור על תפיסת העולם הזה שלו. כי צריך את תפיסת העולם הזה. זה כמו שבן אדם רוצה לחיות בעולם הזה. מותר לרצות לחיות בעולם הזה? אם העולם הזה הוא כולו זוהמה, סליחה, אם העולם הזה הוא כולו זוהמה, אז למה צריך לרצות לחיות פה? למה צריך לרצות לגדל ילדים? לאכול, ובן אדם שלא בריא ולא אוכל, לוקחים אותו לרופא, אם יש לו בעיה של פיקוח נפש, אפילו ביום כיפור הוא צריך לאכול. למה כל כך מזינים את העולם הזה? מכיוון שתעריקל עם 70 הממונים מאפשרים את הקליפה הזאת, כי דרכה עובדים לאט לאט כדי להגדיל את הנקודה הפנימית. וזה דווקא מטהר את האדם בזה שהוא מוכן לקבל גם לעבוד ולייצר מסגרת אפילו שהיא לא אמיתית, אבל כדי להגיע דרכה לאמת. איך אפשר שמדבר לא אמיתי אפשר להגיע לאמת? מכיוון שאם היו נותנים ישירות את האמת לאדם, הוא לא יכול היה להגיע. זה כמו שנותנים לילד לשחק בפאזל, או לילדה לשחק בבובה. כדי שילמדו איך לטפל אחר כך בילדים, או לטפל בדברים, או לדעת איך לחבר, לדעת איך לייצר אינדוקציה או דידוקציה מחשבתית, אז נותנים לילדים לשחק בדברים. זה נכון שהמשחק הוא לא אמיתי. אבל המשחק הלא אמיתי הוא לא מפריע. הסימולציה לא מפריעה מלייצר את הנקודות הפנימיות. אם יודעים שזה ככה, ואפילו מזינים את הסימולציה הזאת, אז זה דבר טוב. וזה טוב להזין גם את העולם הזה שלנו. וזה עניין גדול שצריכים להבין אותו, דווקא בחסידות, שמבינים שמותר גם ליהנות מהעולם הזה, כי יש עמדה, אל תהנה כלום מהעולם הזה, ואנחנו לא נזירים. זה לא דרך נכונה. אבל גם כמובן אסור להגזים בזה, לחשוב שזאת המטרה. אז שני הדברים נכונים. עוד שין מ"א לשם הגענו. אבל בפור כנה בתרה, לא נפק דברת המאי, עבד לה כשפחה. אלא בקודש בריחו. בגין דאורייתא דאיור חירו, היא אימה בגלותא בתרה.
דיו חירו דילה. מה דילה אהבה אחרי בגלות הקדמה? דילה אהבה לה ולבנה הורייתה. דיו חירו, דהורייתה ודאי אי חירו. במלכות הדילה, בעיקר הדילה. דה עוד הכתיב יקרה היא מפנינים. עוד שהיא ממאלף. אבל בגאולה האחרונה, לא תצא בת המלך מעבד הזה כשפחה. אלא, בהקדוש ברוך הוא. משום שהתורה, שהיא זעיר אנפין, במוחין דבינו, שהיא חירות, כמו שאמרו חז"ל, אל תקרי חירות, אל תקרי חרות, אלא חירות. אל תקרי חרות, בחטא אם פתח, אלא בחירות, בחטא אם צרי. חירות ממלאך המוות. היא אימה, והיא אימה בגלות האחרון, שהוא חירות שלה. מה שלא היה כך בגלות הראשון במצרים. שלא היה למלכות ולבניה בני ישראל התורה שהיא חירות. ולכן הגלות הייתה שונה. בגלות האחרון, השכינה שנמצאת איתה בגלות היא עם תורה. והתורה היא חירות. כי התורה של עוזי רנפין היא חירות ודאי. כשהתורה מאירה במלכות שלה, בכבוד שלה, זהו שנאמר, יקרה היא מפנינים. ממה היא יקרה? מתוך הפנימיות שבה. מזה היא יקרה. ומשום זה נאמר, לא תצא כצאת העבדים. וזהו שנאמר, כי לא בחיפזון תצאו, כמו שהיה במצרים, שהם צריכים לצאת בחופזה, ובמנוסה לא תלכון, כי הולך לפניכם השם. השם ודאי יקים אותה, את השכינה הקדושה הכוונה, בגלות האחרון. וכל זה למה? כי זה יהיה בדרך תורה. לא רק בדרך מצוקה, שיכאב לנו מאוד, הנקודה הגשמית ואז נבוא לנקודה הרוחנית, אלא בתוך הנקודה הרוחנית כבר תהיה. זה לא מתוך איזשהו כאב, אלא מתוך תורה. יש דרך תורה ויש דרך איסורים. אז הוא יקים אותם מאפר, והוא יאיר על פניהם של ישראל, ובו יכירו בכל העולמות שהם זרע ברך השם. וזה יהיה דבר עצום וגדול, שכולם, מה זה כולם? כל העמים, כל הרצונות של האדם מבחינה פנימית, יכירו שהרצון הזה להידבק בהשם, את זה ברך השם. ולא את כל הכישרונות האחרים שאפשר היה לחשוב, אולי הם הדבר שרוצה השם. אדם לא ירדוף אחרי הכישרונות, שזה כמו רדיפה אחרי עוצמה, כמו שאדם רדוף בחוץ, אז אפשר לרדוף אחרי עוצמה חיצונית, כמו כסף, בתים, כבוד וכדומה, משרה, אלא אדם יהיה במקום אחר לגמרי. אדם יהיה במקום שהוא מבקש מעצמו את הנקודה הפנימית, את נקודת האמונה, יותר מכישרון. זה לרדוף אחרי נקודת האמת. וכאשר אדם מחפש עוצמה חיצונית, אז הוא לא שואל את עצמו איך אני משתפר מבפנים. וגם מבפנים, הוא אומר, אוקיי, אני רוצה להשתפר מבפנים. אבל מה מבפנים צריך להשתפר? ישנה אפשרות לשפר את הכישרונות שלי, וישנה אפשרות לשפר את הנקודה הפנימית שלי של אמונה. אומר, אמונה זה מה שאני צריך לשפר. לא אם אני יותר פיקח, או יותר זוכר, או יותר יודע. לא את זה צריך לשפר, זה לא המטרה. מטרת השיפור היא לקנות דווקא אמונה פנימית, להשם יתברך.
מפרש את הדברים. אם כך, על מה אנחנו דנים? על ההבדל בין הגאולה הראשונה, שהיא לא בדרך תורה, הגאולה השנייה שהיא בדרך תורה. פירוש הדברים. הזוהר מבאר את ההבחנה שבין גלות מצרים, שהיא הגאולה הראשונה, ויציאת מצרים, שהיא הגאולה הראשונה. לבין הגלות האחרונה והגאולה האחרונה. הנה, אז על זה מדברים. על ההבחנה בין הגלות והגאולה הראשונה והאחרונה. הנה בגלות מצרים, היה זעיר אנפין, שהוא שם הוויה, עבור סוד התורה וסוד העיבור, דהיינו, בעניין כמו שנתבהר, שאר כבונות בעניין הפסח דרוש א', כן, אבל שם מי שרוצה להסתכל יותר טוב, להסתכל גם שם ביפה שעה, שבפירוש המודן, האם הם היו בעיבור, האם זעיר אנפין היה בעיבור או בקטנות, כי הרי למדנו שקטנות זעיר אנפין זה קביעותו בזעיר אנפין ואף פעם לא יורד מקטנות. אז איך אפשר לומר שהוא היה בעיבור? אמנם הרי הקדוש אומר שהוא היה בעיבור, אבל צריך להגיד שזה היה עיבור רק מצד הבן ולא עיבור מצד אמה. מצד אמה הוא לא יורד מתחת לקטנות. אבל זה כדאי לדון שם, אני לא נדון בכל זה כאן, אבל אפשר לומר גם כמו שהוא אומר, אני רק נותן פה הערה בצד. וזה לשונו, והנה פרעה הרשע מחשב גדול היה. אין כמו, כמו שאמרו ז"ל, וידע בחוכמתו הסתלקות זעיר אנפין הקדוש, וחזרתו להיכנס בסוד העיבור תוך האימא הילה, וראה לסוד הדורמיתא, שאמר ישנו עם אחד, ישן האלוקה שלהם. כי אין זעיר אנפין הנקרא שם הוויה, משגיח ושליט אז בעולם, ולכן בבוא משה אליו, אותו פרעה הרשע, כמו שעשה אמן עם אחשוורוש, כפר בעיקר ואמר, לא ידעתי את השם, כי ראה, כי יניקת קליפה העליונה השולטת עליו, על פרעה, לא הייתה יונקת משם. אומר, אני יונק דווקא מהשכל, מהידיעה, מהחשק, משם אני מקבל את הכוחות שלי. מה אתה מספר לי? שיש משהו אחר שאני בכלל לא מכיר אותו? אתה מספר לי שיש נקודת אמונה, שיש משהו מעל הטבע, אני מהטבע יונק. וזהו, לא ידעתי את הוויה. הוא זעיר אנפין, כנודע, גם אמר, מי השם אשר שמע בקולו? הוא רוצה לומר, הנה זעיר אנפין נקרא הוויה, שם הוויה, שם של אמונה. אשר אתה בא בשליחותו אליי, הכנו. תראה לי אותו מבחינה גשמית, תראה לי אותו מבחינת השכל, תוכיח לי אותו. הכנו, כדי שישמע בקולו. הלו, סילק השגחתו ונכנס בסוד העיבור. ועל דרך זה, בירו בספר הזוהר הפסוק, ויחזק השם את לב הפרעה, כי כשהיה שומע שם השם מפי משה, כל פעם היה אומר לו, אני מאמין בהשם, הוויה שלח אותי, ישר היה אומר, אוקיי, אז אני מבין שזה הבן אדם הזה חשוך, הוא מדבר מדבר שלא קיים, הוא כנראה לא מבין. זה היה גורם לו לחזק את ליבו, כי ידע בחוכמתו, שלא היה אז מתגלה, שם הוויה, והיה נעלם בסוד העיבור, עד כאן לשונו. זאת אומרת, מה הכוונה לא מאמין? הוא אומר, אפשר לומר, הוא לא אומר שהוא לא קיים, שם הוויה, הוא קיים, אבל הוא נסתר. עשה את העולם, עכשיו הוא לא מתערב במה שקורה. עכשיו, אנחנו יכולים לפעול את הדבר מצידנו. לא צריך את השם שיתערב. עכשיו יש את הכוח של הנברא. גם אם, כמו שיש אנשים שרוצים להיות פורקי עול תורה ומצוות, אז מה הם אומרים? הם אומרים, תראה, אל תפריע לנו עם השם. זה בסדר, אנחנו יכולים להסכים שיש שם השם בעולם. אבל זה לא מחייב אותנו בשום דבר. למה זה לא מחייב אותם? כי הוא עשה את הבריאה ועזב את הבריאה להסתדר מצד עצמה. ולכן כשאתה אומר, אבל השם אמר לי,
לא, אבל זה לא יכול להיות. הוא נמצא בעיבור. אם הוא נמצא בעיבור, הוא לא יכול להגיד לך. ופירוש, כפר בעיקר, היינו בשם הוויה, שהוא עיקר של כל השמות והכינויים. מה זה עיקר? הכל נובע מאמונה שיש בורא, שברא את הבריאה יש מאין. אם בזה לא מאמינים, לא מאמינים במשהו שהוא מעבר לרצון, מעבר לבריאה, מעבר לחומר. וגאולת מצרים, נתגדל זירן פין בפעם אחת, עד שעלה למקום חוכמה ובינה העליונים, שהם סוד גדלות ב' שם מוחין דחיה. זה היה הנס, שבפעם אחת הגיע למוחין דחיה. כמו שעומד בתפילת מוסף של שבת, בערך. כי בכדי להוציא את ישראל ממצרים, שלא יתמעו בין המצרים, דילג על הקץ בפעם אחת, ולא על ידי סדר התפילות, כמו בשבת. ובליל שבת יש רק מוחין דנשמה, ושם בליל פסח היה מוחין דחיה מיד. זה מה שמכוונים גם בכוס הראשונה, על מוחין דחיה. והיות שהיה מבחינת התערות הדלילה, לבד, זה היה רק מצד התעוררות העליון, שהעליון עשה את הכוח הזה ולא התחתון. לא היו מוכין האלה בני קיום. ואחר, עבור יום א' של פסח, מסתלקים המוכין, וחוזרים ונכנסים בסדר המדרגות. וכפי סדר כניסתם, כך סדר ביטולם, כך סדר ביטול אחיזתם של החיצונים לאט לאט. כמו שהחוק מצד התלבשות הרעות בכלים, שהתחתון נכנס תחילה, ונכנסים לאט לאט. אז כך הוא סדר ביטול אחיזת של החיצונים לאט לאט, בהמשך ימי ספירת העומר, על ידי ספירת העומר. ממשיכים אל מלכות, זין ספירות חגת נעים מזעיר אנפין, הכוונה היא לצד המלכות, לצד הגבורות, של זה הוא קורא מלכות. באמת גם הבן איש חיים מביא את זה בצורה הזאת. אבל מה שלמדנו שזעיר אנפין מגיע, בא למצב של קטנות די יחידה. והקטנות הזאת, הגבורות נכנסות לפני החסדים של הדעת. ולכן היות והגבורות נכנסות לפני החסדים, אז צריך לתת כוח של חסד על כל אחד מהגבורות, וזה מה שעושים בספירה. וכל אחד כולה מזין שאין זין שוות, ובזה משג את המלכות, קומה שווה, לבחינת הזיווג פנים בפנים ביום החמישים, שהוא חג השבועות. שוסוד מנחה חדשה, שכל ממתת ספירותיה, נתחדשו על ידי קו האמצעי, שהוא זעיר אנפין, דהיינו על ידי החסד. העולה לראש עיר אנפין, הוא משיג קומת יחידה. מה הוא מספר לנו עד כאן? אומר שפרעה לא הסכים לקבל את המציאות שיש בורא בעולם. שיש בורא שברא את העולם, שהוא מנהיג את העולם. הוא לא הסכים להנהגה הזאת. אבל היא הסכמה שלו לא מרשימה את עם ישראל כל כך, אלא עם ישראל יוצאים. אבל בזכות הנס שקרה, שמלמעלה נתנו אור, חוכמה, בבת אחת, יצאו ממצרים, אבל אז היה בכוח הזעיר אנפין. השכינה הקדושה, המלכות, לא הייתה בנויה לכך, אי אפשר היה לעשות את זיווג. אז היה צריך לעשות את ספירת העומר ולהכין את המלכות לזיווג. איך מכינים את השכינה לזיווג? מכינים אותה לאט לאט על ידי ספירת העומר. ובזה תורת קושייה הגדולה, שבסוף דרוש ג' מעניין פסח בשאר הכוונות שמקשה, כיוון שעדיין לא נתהרה מתאומתה עד חג השבועות, אם כך, איך שאר ימי הפסח נקראים ימים טובים? וגם השבתות וראשי חודשים, אשר בין פסח לעצרת, יש שם גם הערה גדולה. ולפי הנעל מתבהר היטב שכל עניין הספירה הוא הכנה למוחין די יחידה. יפה. יפה, כי זה לא כתוב שם, זה גם מה שמביא הרבש בשם בעל הסולם. הנה אנחנו רואים את זה עוד מקור לזה. יפה שזה כך, יופי. ברוב הספרים לא כתוב את זה.
שזה החלל למוחין די יחידה. כתוב, ירדו לקטנות, כאילו ירדו מהמדרגה הקודמת. זה לא ירידה, זה התקדמות. אז זה החלל למוחין די יחידה. ומדע שבכל פעם שעומדים להשיג מוחין גדולים יותר, מסתלקים במוחין הקודמים, הכוונה היא שלא רואים בהם חשיבות. כי אם אני רואה חשיבות במוחין הקודמים, אז איך אני אלך לדבר הבא? אני צריך להתחיל להרגיש שזה לא מספיק חשוב שאני יכול להתקדם. אז אני הולך לדבר הבא. ולכן הסתלקו המוחין לחיה של אל פסח, כדי לעורר עוביות גדולה יותר המתאימה למוחין די יחידה. כי כל אור יותר גדול צריך לעוביות יותר גדולה. אז נסתלקו המוחין די חיה. אבל הם היו רק בליל הפסח. אבל זה כדי לעורר עוביות יותר גדולה. איך מעוררים עוביות? על ידי אור הפסג. מעוררים עוביות דווקא שבאה מהקליפות, כי כל העוביות הגדולה נמצאת בקליפות. אז בגלל שמעוררים אותה מהקליפות, אז כל החשק הגדול שמגיע, מגיע מהקליפה. עכשיו צריך לברר אותה. ואם הוא צריך עוביות יותר גדולה, הוא צריך גם מסך יותר גדול, צריך לבנות את המסך הזה. אבל זה בעת הספירה. זה קצת דומה לעשרת ימי תשובה. אבל שלא בזמן הספירה, מאירים המוחין בזמן התפילות כסדרם. לכן המוחין זה חיה בכל השבתות. מה, איך אתה פותר את זה? מה, זה רק כשאני סופר את הגבורה? אז זה פתרון, אולי אפשר להגיד גם קצת אחרת. איך הייתם מפרשים זה? עדיאל, איך הייתם מפרש את זה? הבנת את השאלה? השאלה היא, איך אנחנו מתייחסים לשאר הימים בין פסח לשבועות, שהם ראשי חודשים, שבתות, שהם לכאורה לא קטנות, הם גדלות. איך אנחנו מתייחסים אליהם? אחרי אתה אומר שזה ימי קטנות. נשמה במצד מוחין די חיה, שזה השבתות מצד הימים. אבל לגבי ראשי חודשים, אני לא יודע. אז התשובה של עדיאל היא מצוינת. זה ספירה אחרת. בספירה אחרת יש הליכה במקביל של התיקונים. והתיקון של מדרגת חיה היא בכלל בימים. על פי השבתות, לכן שבתות לא מסונכרנות עם המועדים. ולכן זה תיקון אחר לגמרי. גם אם יוצאת שבת בפסח, אז למה זה לא מבטל את פסח? כי הרי מוחין דשבת יותר גדול ממוחין דסוכות או פסח, הרי פרשת יתרו בזוהר, שהשבת יותר מכל המועדים האחרים. אז למה שבת לא מבטלת את פסח? היינו צריכים לאכול בשבת בפסח לחם, או לצאת מהסוכה בשבת. כי מה לי לפעול דבר קטן שצריך להתבטל בדבר גדול? אלא מה שזה סדרים שונים. יותר מזה, אם המועד מבטל את האפשרות, או אפילו יש חשש כמו בראש השנה שיבטל את השבת, אז לא פועלים את המועד. אבל אם הוא לא מבטל, אז פועלים את שניהם ביחד. אז זה סדרים שונים, בגלל זה זה לא מבטל. לכן אין לנו בעיה גם עם השבתות, בשאר הספירה, עדיין צריך לספור אפילו שזה שבת. כי אחרת, אם זה היה זמנים מיוחדים שלא בעת הספירה, אז איך אני אספור בשבת? אז מה, בשבת אני לא אספור, ספירה אתה אומר? וזה המאור. בעוד שאינמן. ובגלות הקדמה שהוא גלות מצרים, הגלות הראשונה, שהיא גלות מצרים. רגע, בוא נראה. אולי אנחנו קצת... טוב, אז זה עוד ארוך ההסבר, ואנחנו לא יכולים לסיים אותו היום. אז רק בואו נסכם מה למדנו היום. אז א', חזרנו על הסיכום של השיעור הקודם, וראינו שבזמן גלות
בזמן גלות ישנה מציאות שרק הלבושים מהירים ולא ההערות של זירנפין ומלכות לביאה. ויש חשש שנחשוב שזה רשות אחרת, כי מה שמרגישים זה ריחוק וגלות. אומר, אל תחשוב שזה רשות אחרת, גם זה בא מטעם השם יתברך. ולא לחשוב שיש בית רשויות, יותר מזה. אפילו צריך להזין את המקום של השלילה, כמו מתהריקל, שמזין עם 70 אמונים, ואם אתה מבין שצריך להזין גם את השלא לשמה, כי זה אמצעי להגיע ללשמה, ואפילו את הקליפות, אפילו לא רק השלא לשמה, אפילו את הקליפות צריך להזין, כי הן שומרות על הפרי עד שיגדל, אז זה עצמו הופך להיות חלק מהתיקון. ולכן תהריקל הוא נקרא מלשון טהור, הוא מטהר את המדרגה דווקא בזה ששומרים על סביבת הפעולה. אז זה מה שלמדנו בשיעור הקודם. בשיעור הזה של היום הוא דן, מה ההבדל בין גלות הראשון לגלות האחרון? וקודם כל הוא אומר לנו את הסדר, שהגלות הראשון שונה מהגלות האחרון, הגלות הראשון בחופזה, והגלות האחרון בניחותה לאט לאט. והיא לא תצא כצאת העבדים בגלות האחרון. לא בחיפזון, לא במנוסה תלכון. אלא בכל העולמות, גם המלאכים, גם אומות העולם, גם כל הרצונות של האדם האחרים, יכירו שישראל, שהרצון הזה של ישר כל, הוא זרע אשר ברך השם. אז זה ההבדל. עכשיו, כדי להסביר את ההבדל הזה, אז מביא לנו מעלות הסולם פירוש ארוך בעניין, פירוש הדברים. וכך הוא נותן לנו את ההסבר. אומר לנו שבגלות הראשונה של מצרים, מביא דברי הארי, אומר לנו שבגלות הראשונה הזאת היה מצב שלא פרעה, צד פרעה לא האמין בשם הוויה שהוא מנהיג את העולם, כי אומר שם הוויה היה בעיבור, הוא לא יכול להנהיג את העולם. וכל פעם כשמשה בא אליו ורוצה לצאת, הוא אומר, אי אפשר, אני לא אתן לך לצאת. למה? כי ברגע שאתה רוצה לצאת ממצרים, ואתה יוצא ממצרים, רוצה לצאת בשם הוויה, הוא אומר, אני לא מכיר שם הוויה, הוא לא נוהג בעולם. כמו שמישהו עכשיו יגיד לך, תשמע, תאמין, וככה יהיה לך טוב. הוא אומר, איך? יהיה לי כסף, יהיה לי טוב, יהיה לי מכונית חדשה, יהיה לי טוב, אני לא מרגיש את ההרגשה הזאת. מה אתה אומר לי, תאמין, יהיה לך טוב. אם בן אדם אין לו ילדים, אומרים לו, תאמין, יהיה לך טוב. אומר לי, אין לי ילדים, אני רוצה ילדים. אין לי פרנסה, אין לי, לא מוצא שידוך. על מה אתה אומר לי, יהיה לך טוב? בן אדם לא בריא, אומרים לו, תאמין, יהיה לך טוב, אבל אני חולה. אז על זה, פרעה לא מסכים. לא מסכים להוציא אותם ממצרים, ובכל זאת, יצאו ממצרים, איך? על ידי נס. על ידי נס מלמעלה, יצאו ממצרים, אבל זה יציאה ממצרים על ידי כוח העליון. הוא אומר, אתה רוצה להיות שותף, ומהי ההבדל הגדול בין הגלות האחרונה לגלות הראשונה, שבגלות האחרונה הייתה תורה. שהזירנפין מאיר, והתחתון יכול גם לקבל את ההערה הזאת, כי יש לו תורה והוא הכין את עצמו, זיקח את עצמו על ידי התורה כדי לקבל את ההערה הזאת. והזיקוח הזה נעשה כדי בכלל לקבל את התורה, אז יציאת מצרים הראשונה הייתה דווקא יציאה למקום של מצב של קטנות. ואז הוא יוצא למצב של קטנות לימי הספירה, ואז צריך לספור את ספירת העומר כדי להגיע למדרגת יחידה, כדי לקבל שם תורה. ועד לפה למדנו על גלות מצרים, אבל עוד לא ראינו את העניין של היחס בין הגלות הראשונה והגאולה הראשונה לגלות האחרונה והגאולה האחרונה. אמרנו את זה רק בכללות, אבל לא בפרטות. עוד לא בהסבר, את המשך ההסבר נראה בשיעור הבא. בבקשה. הרב, אני מבין שספירה זה דבר חיובי. כן. זאת אומרת, הימים האלה, דברים גדולים. למה יש מנהגי אבלות? מה העניין הזה? למה יש מה? מנהגי אבלות. מכיוון שזה זמן של דינים. יש, זה זמן של דינים. הפירוש החיצוני כי נפטרו תלמידיו של רבי עקיבא, כי לא נהגו כבוד זה בזה. אבל הם לא נהגו כבוד זה בזה, בזמן הזה דווקא, מכיוון שכשיוצאים לקטנות,
בקטנות הגבורות, אומר הרי הקדוש, נכנסות לפני החסדים. והגבורה זה דבר שמפריד, ופירוד עושה דין. ולכן כשיש דין כזה, אז נוהגים מנהגים של אבלות, כי יש ריחוק מתפיסת הבורא. כי אם יש תפיסת הבורא ויש התבטלות של כולנו לבורא, אז כולנו מאוחדים בזה. אין את התפיסה, כל אחד מרגיש את עצמו כאילו הוא לבד. והלבדיות הזאת, הפרטיות הזאת, היא מייצרת דינים, ולכן צריך מנהגים של מצב אבלות. כי מה זה מצב אבלות? שאני רואה שצד הבורא יסתלק מאיתנו. אם צד הבורא יסתלק, זה אבל. א', אלפו של עולם הוא בבליה, בל, בל עמנו. זה אבל. ולכן זה מצב של אבלות. אבל אם כאילו, אם אנחנו מכירים בדבר ועובדים אותו, לא יודע, נראה לי הפוך אפילו, צריך לשמח אותנו. זה משמח שאנחנו עובדים, אבל אם אתה תוך כדי עבודה, תחשוב שאתה כבר במטרה, אז זה יהיה לא נכון. האם אדם אבל, נגיד, אתה עובד על בניית בית המקדש, אבל עוד לא בנית אותו, אז בתשעה באב צריכים להיות שמחים? מה אתה חושב? אתה מציע שנשמח? לא. לא. למה לא? כי אנחנו עדיין עובדים. נכון, עוד לא סיימנו, זה לא, עוד לא המטרה. במיוחד שזה ממש מצב של קטנות. זה אפילו לא מטרה חלקית, אנחנו בדרך אל. בדרך אסור לשמוח? מה? בדרך, אנחנו לא שמחים? אנחנו שמחים, אבל מעטים בשמחה מאשר בסעודה. אסור לשמוח בהכנת הסעודה כמו השמחה בסעודה עצמה. ולכן ממעטים בשמחה, כמו שמנכנס אב, ממעטים בשמחה. אותו דבר פה, ממעטים בשמחה. וזה אבלות, אבלות לא אומר לך, אתה צריך להיות לגמרי לא שמח בהכל, אבל אתה ממעט בשמחה, תלוי איזה רמת אבל, אם זה לאב, אם זה לאם, אם זה לאח, אחות, תלוי איזה רמת אבל. זה לא אבל כזה גדול כמו אבל של, של מישהו שאבא או אמא נפטרים. אבל זה אבל. זה אבל. יש קצת מנהגי אבלות עד ל"ג בעומר, אחר כך אפשר להקל כבר. כי גמרנו את הספירה עד הוד שבהוד. תודה.